היי, ברוכים השבים ליסמין מהמסך הקטן, אהבה עיוורת ארגנטינה, פרק שני. הפרק הזה מתחיל בשעת ההיכרות בין הזוג הראשון שהתארס בתוכנית, בעונה הזאת. אנחנו מקבלים כמה וכמה דקות של היכרות בני הזוג, איך הם מתרגשים לראות זה את זה, מי הם, מה הם. זו רמה בסיסית שבעיקר מעבירה את התחושות שלהם. וזה נחמד ויפה, ואנחנו שותפים, עשו פה משהו שהוא ברור שזה מלאכותי, ואחר כך אנחנו נראים אותם בלי איפור ובלי כל ההתגנדרות, אבל זה באמת, הזוג הראשון זוכרים אותו. ומכאן אנחנו עוברים לאנשים שראינו כבר בפרק הקודם, ולאנשים שעוד לא קיבלו מספיק זמן מסך בפרק הקודם, ויש לנו הזדמנות לפגוש אותם, כי בכל זאת זוג אחד כבר ירד. עולים שם 6 משתתפים שראינו בפרק הקודם, ועכשיו אנחנו מכירים אותם באמת יותר ברצינות, את הדברים הטובים, את הדברים הרעים שלהם, מי הם ומה הם, ואנחנו מבינים איך שני המשולשים שיש שם נפטרים, ומה הרקע והסיבות שהובילו לפטירה של המשולשים האלה וההפיכה ממשולשים לזוגות. כשזה יפה, יש פה תהליך שמנומק, שהוא מוסבר לנו כצופים, שהוא יותר רציני ממה שאנחנו רגילים לראות בתוכניות, בגרסאות האמריקאיות, ששם השיחות באופן כללי בעיניי מאוד רדודות, מתעסקות ביופי, בטיולים. פה אנשים מדברים על מעמד כלכלי, אנשים מדברים על רקע שהם הגיעו לנו, מצב משפחתי, ילדים. מזכירה לכם, דרום אמריקה, אנשים מגיעים מילדים כבר, אנשים נותנים את הבית בגיל מאוד צעיר. גם אפשר להיחשף דרך הסדרה הזאת למה שקורה בדרום אמריקה ובארגנטינה מבחינת התפקוד של המדינה, ילדים שנטשו אותם והפכו להיות מבוגרים ומגדלים את עצמם, עם נשים שנכנסות להיריון בגיל צעיר מאוד, גברים שנכנסים למצבים כאלה בגיל צעיר, ואז פתאום בגיל 40 פלוס הם מרווקים, כי כבר הילדים שלהם גדולים, הילדים שלהם מעל גיל 20, או במצבים כאלה שכבר עצמאים מספיק בשביל לא להיות חלק לא תלויים בהם, הם יכולים לעזוב ולהצטלם ולחפש זוגיות, וזה בסדר גמור. ואנחנו מכירים את ה6 האלה, והם מצטרפים אנשים אחרים, וגם רואים את האווירה בתוך הצדדים של הגברים, של הנשים, מה שהולך שם. זה טיפה תחרותי. ברור שיש את התחרות הזו בכל הגרסאות, אבל פה אתה מקבל את זה קצת כמו אהבה עיוורת חביבי, שזה יותר ישר בפנים שלך, של אני רוצה את זאתי, אני רוצה את זה, שנינו רוצים, היא סיפרה לי פה, מה הוא סיפר לך, לאנשים שמפלרטטים, גם גברים וגם אנשים שמפלרטטים פה, אז האופי הזה של השיתוף הוא פוגע בהם, כיוון שהסודות והשקרים שלהם נחשפים מהר מאוד, ורואים את זה גם אצל גברים וגם אצל אנשים במקרה שלנו, ובעיניי זה טוב. בעיניי זה פוסל אנשים שבגרסאות האמריקאיות יכולים להתקדם רחוק מאוד. בגרסאות האמריקאיות מעט מהמשתתפים שהגיעו לשלבים המתקדמים נחשפו קודם, או שהמשתתפים האחרים, בני הזוג שלהם, ידעו עליהם מה שפה יודעים בשלבים מוקדמים. וזה חשוב. זה חשוב לנו כי אנחנו כצופים רוצים להרגיש שאנחנו מקבלים את המידע ההוגן והישר, ושהמשתתפים, אנחנו בכל זאת יוצרים איזשהו קשר עם זוג, אז כדאי בן הזוג שמסתירים לנו מידע, ידע מה מסתירים ממנו. ופה רואים את דברים, הכל על השולחן בצורה גלויה, גם כשזה לא נעים, ויש פה הרבה דברים לא נעימים, אבל הם עוברים, כי האנשים האלה פשוט מסוננים, ואני בעד מה שקורה בתהליך הזה, והתוצאה שמתרסים 2 זוגות, שבעיניי זוג אחד מהם היא לא מעוררת חיבה. בפרק הראשון יותר חיבבתי אותה, בפרק השני כבר היא נראתה לי קצת שחקנית. אני לא מאמינה למה שהיא אומרת. ובהקשר של הפרק הקודם, הזוג השני שהתארס, אז פה דווקא טעיתי, חשבתי שהבחורה לא תגיע לשלב הזה.
חשבתי שהיא תפסיד, או שהיא לא תקבל את מה שהיא רוצה בגלל שיש מישהי אחרת שהיא נראתה לי יותר אטרקטיבית, יותר חמותה, יותר מעניינת באמת. והיא דווקא נראתה הצד המשעמם והיציב, אבל ההרגשה שלי שפה שאנחנו קיבלנו גרסה מאוד מצונזרת שלה, שבתוך היחסים ביניהם, דברים שלא ראינו בה, שלא הוצגו לפנינו במהלך הפרק, היא שידרה משהו אחר, קצת יותר בטוח ממה שאנחנו קיבלנו על מסך. היא ידעה מה היא רוצה והיא נלחמה. היא התעקשה להשיג את הבחור המסוים הזה, אם הבחור שווה משהו, לא בטוח בעיניי. עוד לא ראיתי פה מציאות עד הסוף, בקרב הגברים או הנשים. אבל מעניין לראות לאן דברים התפתחו, אני חושבת שעוד לא סיימנו את פרק ההיכרויות והזוגיות, ואני הייתי, הערכה שלי שבפרק הבא אנחנו נראה עוד זוגות. לא יודעת כמה, אבל נראה לפחות את זוג אחד. ואחרי זה, אולי הם יעברו כבר לשלב הנופש שלהם והוויכוחים הגדולים והדרמות, וזה השלב שבו אני אתחיל לדבר על הזוגות והמשתתפים בשמות שלהם. כי עד עכשיו אנחנו בתהליך של בניית דרמה, קשר, אנחנו עוד לא יודעים, אני עוד לא יודעת למי להתקשר, אין לי איזה מישהו שאומרת הוא מועדף עליי, כי כבר ראינו שאנשים שמקבלים הרבה זמן מסך בפרקים הראשונים, לפעמים המטרה היא פשוט למשוך את הצופים, אבל האנשים האלה מסוננים, אנשים שיפים מדי, אנשים שיש להם איזה שם, או שאפשר לפנות אותם במילה אחת או שתיים, או בתואר קצר, אז לא תמיד הם ממשיכים הלאה, וחבל לקשר אליהם. אז אני מחכה לפרקים הבאים, כדי להזכיר את השמות של המשתתפים, אלה שיהפכו להיות באמת משהו שאפשר להמשיך איתו הלאה, ולא לבזבז את הזמן, לא שלי ושלכם, על איזה דמות שאחר כך, איך לא זיהינו אותו, וכן, והקדשנו לו יותר מדי זמן, והתרגשנו לו, ובסוף הוא לא התקדם, אז לא, בואו נחסוך את זה, לא פה אצלי. השמות יופיעו, שיווצרו זוגות, שכולם יתרסו ויטוסו לאתר הנופש שלהם, או שיסעו לאתר הנופש שלהם, אני עוד לא יודעת מה קורה שם. זהו לכרגע. כמו שאתם רואים, שיניתי את התאורה, החלפתי את כל התאורה בבית בלי קשר לצילומים, אז התאורה פה היא הרבה יותר מוצלחת, אין את פחות השתקפויות ממה שהיו פעם שעברה, גם צילמתי את זה לרוחב, אני עוד לא עורכת את הסרטון, אני אמורה לערוך את הסרטון אבל זה ייקח לי קצת זמן, אז אני אעלה פה איזה גרסה לא מצונזרת, כי אני עוד לא עובדת על זה כמו שצריך, ייקח לי אני תדרש ממני איזושהי תקופה כדי להיכנס לתחום וללמוד אותו, אבל חשוב לי לדעת את הסרטונים האלה ולהשתפר ולעשות משהו שהוא משלי, שהוא שונה לגמרי מהעבודה ומהתחביבים שלי, וזה מנקה קצת את הראש להיות פה, ואני אשמח להראות, ושצפו בפרקים הבאים בהצלחה. לכולם, ביי ביי.